מחזור ראשון חגיגי בהחלט, וכמובן ליגה א' במחזור הראשון הדרומי. הנה הניסיון הראשון והנגיחה הראשונה, אור סיני עושה 1-0 אל ירמיהו חולון, קרן חכמה של טל צריג לאן ראש של השחקן האדיר הזה, עושה 1-0. דווקא זו אשדוד שפתחה הרבה יותר טוב וסופגת ראשונה, אבל המחצית השנייה הייתה הרבה יותר טובה מבחינת אור אשדוד. אור הק עם היד בחוץ, יש כאן פנדל 100% לחלוטין, והאחראי על הפנדל הזה לאחר השריקה של עומרי לוי הוא כמובן עמית קודמון, זורק לשוער ועושה 1-1, חלוקת נקודות שווה בין אדומים אשדוד לירמיהו חולון. קצת יתרון לאשדוד, הייתה לה, היו לו כמה הזדמנויות שכן יכלו לעלות, ובסופו של דבר את הניצחון לנצח 2-1. הייתה כמובן עוד אותו קדמון עם הרגל למעלה, ואת הכרטיס האדום ובצדק משאיר את החברים שלו ללא שחקן. ובדקות האחרונות באמת נשארו אשדוד עם 10 שחקנים, ומי שקיבל את ההזדמנות אולי לצאת עם כל הקופה לאשדוד. תסאלין היאלה, אבל מה תגיד על העדיפה של רוי בגל? מושלם. אוקיי, חלוקת נקודות ועוד מצב. כמובן, ירמיהו חולון האמינו עד דקה 98, אבל הכדור עכשיו של הגייב יוצא החוצה. 1-1 היא התוצאה בסוף.